בואו ניתן ידיים. ואני מבקשת מכל אחד להעביר כוונה טובה בלב שלו, לאן שאתם רוצים. לעולם שלנו, למנהיגים שלנו, למדינה שלנו, לאוויר, למזג האוויר שיתאזן, לאמא האדמה, לילדים שלכם, לאחים שלכם, לחיילים, בכל מקום שאתם רוצים. אנחנו קבוצה, ויש לנו יכולת אנרגטית בתור יום שישי, אנחנו בדרכנו לחיפה, בדימיסנס, בגפן, החג של החגים, חול המועד סוכות ביום שלישי, פסטיבל עכו, מישהו, למקום, לעולם, למדינה, לים, מה שעולה לכם ברגע. כולם אצלכם דקה, שכל אחד היה הרבה אנשים כי מזג האוויר טיפה נהיה מעונן, אבל אנחנו עכשיו נתחיל ככה לקרוא להם. To the world, to the water, to the country, every place or anything you want, okay? From one home, let's say something to the heart, to the energy. מאוד שאני מודה לכם, ועכשיו בואו ניקח דקה יחד שאנחנו המון כוח אנרגטי, ואני חושבת שכל אחד ייקח לעצמו רגע, ייכנס לתוך עצמו, ויעביר כוונה טובה למי שאתם בוחרים, אם זה לבן אדם אישי, אם זה למדינה שלנו, אם זה לעולם, אם זה למים, אם זה לאמא האדמה, אם זה לאמא שילדה אותנו, אם זה לאבא, כל אחד מי שהוא רוצה, פשוט רגע אחד לעמוד ולהעביר אנשים, ויש לה עוצמה נראה למעגל. עשינו שני מעגלים היום, מעגל אחד של הבוגרים, ההורים, ומעגל אחד פנימי של ילדים שפחות רואים בגלל שבאמת היה חשוך מדי ואי אפשר היה לראות אותם, אבל היה שם אחד הילדים כשעמדנו כולנו וביקשנו איזושהי בקשה וכוונה טובה. הוא שאל אותי, מותר לי לבקש שנסראללה ימות? או לא, איך הוא אמר את זה? מותר כללה? כן, מותר כללה, עם משהו שהוא לא טוב, ואז שאלנו אותו כולם מה, והוא אמר מותר לבקש שנסראללה ימות, אז תום של ילד. אנחנו יצאנו בפרויקט מסע של שנה שלמה ממאי 2006 עד מאי 2007. אנחנו מסתובבים בכל הארץ, אבל בכל הארץ. עם השטיח הזה, מגיעים לכל מיני רחובות, או יש בחג, או משהו שבאמת יש בו אחרות, סימן של אנחנו נמצאים שם, ומבקשים מהעוברים והשבים לעלות על השטיח, לעמוד במעגל, לתת ידיים, ולהרגיש לרגע שכולנו יחד בעולם הזה. גם בעולם הבא. אף אחד לא נולדנו עם גרוש הרגע אנחנו בעד אחדות, בעד אחווה, בעד שלום. שכולם יושיטו ידיים. ברגע שאנחנו מתחילים, אנחנו נותנים ידיים ולא עוזבים. לא, אתם נשארים רק במצב הזה, אבל כולם נותנים ידיים, גם ההורים. המעגל אנרגטי והחשיבות של הידיים שאנחנו משגע. פה הצטרפנו לסיאסטה בכיכר דימונה. דימונה לא חיבבה את הרעיון. זה בסדר. יצאתי לפרויקט מסע של שנה. אני נטולת מילים. עם השטיח הזה, ואני מצלמת מעגלי ידיים. מגיעה לכל מיני מקומות, וכאן אני מכירה את האנשים, אבל תמיד הם מקומות זרים, עם אנשים זרים. מזמינה אנשים לעמוד, לתת ידיים, ואני מצלמת. מישהו, למשהו, למקום, לעולם. אבל אני אשלח אותך. זהו גבריאל, שהוא מורה רוחני, מאוד מפורסם בעולם, עושה בהחלט עבודת קודש למען השלום בעולם. שלום, שלום. ואשתו, שגם היא מורת רוח. 18 ל-12, 2006. צילום אחרון שלנו לשנת 2006. וואו, אני ממש מרגישה שפינקו אותי היום אנרגטית. חן, נתניה, תודה רבה. שושן פורים. לפני שאני מצלמת, אנחנו הולכים להביא רגע בשביל לא מנהל.
ומעבירים כוונה טובה, כל אחד בלב שלו, לאן שהוא, אם זה לעם שלנו, למדינה, לעולם, למים, עם האדמה, לאמא בבית, לילדים שלנו, להורים שלנו, לבעלי חיים שלנו. בכל מקום יש לנו אנרגיה עצומה בתוך קבוצה כדי לשלוח כוונה טובה ואנרגיה טובה. אז בואו, דקה אחת, כל אחד ככה, בתוך עצמו, מעביר כוונה טובה. אחר כך אני עושה מצלם. ערב חג, באמת זה צילום ראשון שלי בערב חג בראש השנה, ווואו, איזה, באמת זה כבוד לי, והתרגשות כזאת לעשות את זה איתכם, והתרגשות לעשות את זה ביום כזה שכל שלום, 5 למרץ, טיילת בנתניה, על הרקע המדהים של הים, ששם קוראים יום העצמאות, ישראל בת 59, 24 לרביעי, 2007, אחד מהצילומים האחרונים שלנו של כפר על הדרך, וישראל הולך להביא עכשיו דגל ואנחנו נציב אותו במרכז המעגל. היה מדהים. איזה כיף זה, איזה אנשים נתנים, איזה אושר. זהו, ואדי ניסנס, מדהים, מדהים, מדהים. המעגל הכי גדול שהיה לנו, הפתיחות הלב הכי גדולה, איזו אהבה, איזה דו-קיום במקום הזה, והלוואי, הלוואי, הלוואי שיגיע היום שכל המקומות בעולם, שאנחנו נחיה ככה, פשוט בדו-קיום. זהו, ישראל. תודה, גילי, המצליח להתאר את המקום הזה. כל אחד, הלב שלו, להעביר כוונה טובה לאיזשהו מקום. בעולם, אמצע השוק, אחרי רחבת הכותל המערבי שלא היה לנו אף אדם שרצה להשתתף בחוויה. אנחנו מנסים לראות את פתיחת הלב במקום הזה. יש לנו יכולת אנרגטית להשפיע, להעביר כוונה טובה. אז בואו יחד דקה אחת, כל אחד בלב להעביר כוונה טובה. Each one of us is looking has some good energy to something to the earth, the ocean, it's a very big energy, lots of power. So I'm with you in one moment of deep so together. יחד עושים דקה אחת שלהעביר ידיים מרגיש, אחרי דקה אני יוצאת, אני סוגרת את המעגל ואני מצלמת אתכם. תודה לכם, שמח בראש. זה חשוב בחג הזה, באמת חג של אחדות, שהמיוחד בפורים זה האחדות שהייתה. אז בואו דקה של